كلاود. טוב, בסדר, אוקיי, אז לא, בואו ניכנס לעניין. אנחנו התחלנו, יש לנו כתחילת המאמר של האור הדמיוני המדמה, יש לנו שישה פרקים שהם מהווים מעין הקדמה, כן, מעין הקדמה לתוך למאמר הזה. עכשיו, כבר הקדמנו שמה שהרב הנזיר רוצה להראות לנו את הנחיצות של ההסתכלות הרוחנית בתוך השיטה השמרית שלו. זאת אומרת, זה לא שרב הנזיר נשאר רק עם תחום שמרי בלי יחס אל ההסתכלות. עכשיו השאלה היא, למה צריכים את ההסתכלות בתוך המערכת השמרית? אז בשביל זה יש לנו את כל המאמר הזה, ויש לזה חשיבות רבה, כי הרב הנזיר לא מבין שזה רק עניין שמי, אלא תמיד המשחק הוא בין שני תחומים, הכרה האנושית מורכבת משני תחומים, משתי חטיבות, חטיבה אחת שאפשר לקרוא לה שמית, חטיבה אחת שאפשר לקרוא לה הסתכלותית, ותמיד יש יחסי גומלין ביניהם, ואנחנו מדברים כאן על החשיבות הגדולה מאוד שיש דווקא לצד ההסתכלותי. עכשיו, מה שהקדמנו ודיברנו על זה בשיעור שעבר באריכות, שבגדול הקדוש ברוך הוא מתגלה לאורך ההיסטוריה של החשיבה האנושית בכל מיני צורות חשיבה. הוא לא מתגלה רק בצורת חשיבה מסוימת, ואנחנו צריכים לסגל לעצמנו עכשיו בשביל ללמוד תורה את צורת החשיבה של יוצאי מצרים, של אנשים שהתחנכו ב מצרים הפרעונית, ועכשיו אנחנו נפגשים בקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, אנחנו צריכים לסגל לעצמנו את צורת החשיבה הזאת בשביל להיפגש עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתגלה גם אחר כך בהרבה צורות חשיבה אחרות, גם בצורה... זה לא אותו גילוי, אלא בסופו של דבר זה אותו קדוש ברוך הוא, שהוא הרבה מעל השכל שלנו, אבל בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא משתדל, או משתדל, או מתגלה, בתוך המערכת השכלית האנושית, תוך כדי ההתפתחות שלה. זאת אומרת, יכול להיות מאוד שאתה מסתכל. אז זה לא אותה התגלות, כי התגלות הייתה אז, לאותו דור, לאותם אנשים שהסתכלו על זה בצורה מסוימת. אתה מסתכל עכשיו בצורה אחרת, מתגלה עליך פנים אחרות מהקדוש ברוך הוא, שיתגלה להם. שיתגלה להם פנים אחרות. עכשיו, בגדול, הקדוש ברוך הוא לא רק מתגלה באותו מאמר סיני שהיה אז, אלא גם באותם ספיחים של מאמר הסיני שמגיעים עד ימינו. זאת אומרת, שאתה לומד משהו בתורה שבעל פה, זה גם כן קשור למאמר הסיני איכשהו, והקדוש ברוך הוא מתגלה גם בזה. וגם בחשיבה שאנחנו מכירים של המאה ה-20 או המאה ה-21, איך שאנחנו מסתכלים על המציאות, ואיך שאנחנו מתייחסים להלכה או לצד האמוני, גם שם הקדוש ברוך הוא צריך להתגלות. כי בסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על האלוקות האינסופית, היא הרבה מעבר לכל חשיבה אנושית, והרבה מעבר לכל ההתפתחות של החשיבה האנושית. הקדוש ברוך הוא מתגלה לאדם כאדם. דיברת תורה בלשון מאדם זה לא רק על השפה של המונחים, השפה הטכנית, אלא גם מה שבחשיבה שאומרת מה קורה המערכת הזאת. עכשיו, מה? יכול להיות בצורה מסוימת שתפיסה מסוימת היא תפיסה שלא מאפשרת לנו התגלות, ואנחנו צריכים לפתח איזו תפיסה אחרת בהתאם להתפתחות האנושית בשביל שההתפתחות הזאת באמת תגלה את הקדוש ברוך הוא. מה זה צודק? זה חלק מהמציאות שקדוש ברוך הוא ברא. אז להגיד שזה צודק או לא צודק, זו המציאות, זו המציאות של החשיבה. עכשיו, קדוש ברוך הוא צריך להתגלות שם. ודאי שזה... אני לא יכול לומר מה שהחשיבה שלי החשיבה לא נכונה. תראה, ודאי שהחשיבה המיתולוגית, שהעולם מורכב מכל מיני חיות עם כוחות גדולים שקוראים להם אלים, כמו במיתולוגיה המצרית, ודאי לא נכונה. זה ודאי לא נכון.
ודאי שהכוחות אין להם איזה ישות פרסונליות של, של, של כלבים ותנים ותנינים כמו שהמצרים תפסו את זה. והקדוש ברוך הוא מתגלה אז, ואז במסגרת של החשיבה הזאת הקדוש ברוך הוא אומר, תשמעו, תקחו את החשיבה הזאת שאתם חושבים עכשיו, אני מתגלה לכם בהר סיני עם שינויים מסוימים בתוך החשיבה שלכם, ושם אני מופיע בדרך חשיבה שאתם יכולים לתפוס. בסדר? אז עכשיו נניח שיש לנו העולם של המאה ה-20, שאין שם ערכים ברורים, גם האדם הוא כבר לא דבר ברור וכולי וכולי, איך הקדוש ברוך הוא כן יכול להופיע לשם, או אולי צריך לשנות את זה ולהחליף את זה ולהמיר את זה למשהו שכן הקדוש ברוך הוא יכול להופיע שם. אז המטרה של הרב הנזיר, תראו, אני בקיא ונמצא בתוך היסודות של החשיבה של המאה ה-20, אני בונה עכשיו משהו על פי איזה פילוסופיה של תחילת המאה ה-20, שגם תועיל לנו להמשך המאה ה-20. אני לא בונה פילוסופיה, יש סדרה שלמה של מערכות חשיבה שמתפתחות במאה ה-20, המון מהפכות, בכל מיני כיוונים. מהפכה אקזיסטנציאלית, והמהפכה שקשורה לפוסט-מודרניזם ולנאו מרקסיזם וכל מיני דברים כאלה, וכולם מבוססות על איזה יסודות, על איזה הנחות יסוד. הנחות יסוד האלה כולם הם תולדות של המאה ה-19, תולדות של המאה ה-18 של כאן. ועכשיו אני בונה משהו שהוא המשך של פילוסופיה מסוימת של תחילת המאה ה-20, ואני אפתור לך בעיות שהפילוסופיות אחרות בונות, ודרך זה אני רוצה לבנות לך משהו שהחשיבה של המאה ה-20 תסתדר עם זה. בסדר? אבל אני לא נשאר בחשיבה הכללית הרגילה, אני בונה משהו מיוחד. וזו המטרה של כל המערכת שלנו עכשיו. עכשיו, כיוון שאני, הכל מבוסס, כל הפילוסופיה מכאן והלאה, מבוססת על מערכת קנטיאנית, או מתנגדת, או משנה, או משהו, אז אני עכשיו לוקח את המערכת הזאת, משנה במשהו שלא שינו דווקא בחשיבה הכללית. אבל אני משנה את זה בשביל זה יתאים בדיוק לרוח העברית, כפי שצריכה להופיע בדורדה. ועכשיו לפי תעקבו אחרי השינויים שלי, אחרי שתעקבו אחרי השינויים שלי, תבינו איך באמת הרוח העברית יכולה להופיע, איך הקדוש ברוך הוא יכול להופיע בתוך אותה רוח עברית ובתוך אותה מערכת של חשיבה. בסדר? זה בגדול המטרה שלנו. אז עכשיו, המטרה שלנו עכשיו, להסביר משהו שחשוב ויסודי בתוך כל המסגרת של החשיבה. עכשיו, צריך להבין עוד משהו. בהלכה, כל פסיקת הלכה, זה חיתוך, למעשה לדורנו, מכל ההיסטוריה של החשיבה ההלכתית. מהמשניות, מדרשי הלכה, משניות, גמרא, גאונים ראשונים ואחרונים, ואחרוני אחרונים, אנחנו בסופו של דבר מכריעים הלכה על פי כל המבנה כולו, על פי כל הרוח הזאת של הפסיקת הלכה. למרות שיכול להיות שאנחנו עכשיו חושבים קצת אחרת מה שחשבו לפני 100 שנה ולפני 200 ולפני 500 שנה. אבל אנחנו לוקחים את הכל ועם זה אנחנו בונים את ההלכה. הרב הנזיר גם כן תופס שיש רציפות בפילוסופיה הבית-עברית. זה איזה מין מבנה כזה של הרוח העברית שהולכת ומתפתחת בין חשיבה ומחשיבה, ויש ברציפות בניגוד לפילוסופיה הכללית ששם יש מהפכות. וזה סיפור למה כאן יש מהפכות וכאן אין, ואפשר להסביר את זה בצורה מעניינת, אבל זה לא לשיעור היום. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד כאן, ועכשיו, אם אנחנו מסתכלים על ההקדמה הזאת, אז אנחנו יכולים להבין מה הרב הנזיר עושה כאן במאמר הזה. אז שהוא מתחיל עם המאמר הזה בפרק א', אני חושב שפרק א' כאן, אז הוא מדבר על המבנים של החשיבה. המבנים של החשיבה קשורים בכוח מדמה, כוח מדמה, אי אפשר לחשוב בלי הזיכרון הזה שאיתו האדם עובד, כי גם כשאתה חושב על מתמטיקה, גם כשאתה חושב על כל דבר, יש לך איזה, החשיבה היא משתמשת בדברים שהאדם זוכר, אדם זוכר על ידי כוח המדמה, כוח המדמה מורכב משני תחומים, קול ואור, או שאנחנו מדברים על משהו, על מבנים חזותיים ועל מבנים שאפשר להקשיב להם, על מבנים ששומעים אותם. ושאדם חושב על זה, אז הוא
תמיד שולף משהו מתוך הזיכרון הזה, עובד איתו, מעבד אותו, ואחר כך מחזיר לזיכרון משהו חדש, איזה עיבוד חדש, ואיתו אתה עובד. עכשיו, בניגוד לקאנט והפילוסופיה המערבית, שבנויה ממנו, שלכאורה מה שאני שומר בזיכרון שלי, זה רק מבנים חזותיים, הרב הנזיר אומר, אנחנו שומרים גם את התחום המשמע. זה תחום אחר. איך אתה ראית, אתה לא אומר, כל המדען, כל המדען, קולות. שאלה אם הקולות האלה יש להם משמעות, או שהם רק נספחים לאובייקטים. אתה מדמיין את האובייקטים שקשורים לזה, ומה שחשוב לי, ומה שחשוב לי, ומה שאני אתמקד זה באובייקטים, ולא כך ב... כן, אבל שחשיבה, כשאתה חושב משהו, השאלה, איפה אתה שם את המיקוד שלך? הרי שום מדע, שום ניתוח של חשיבה לא יכול לתפוס את המציאות כפי שהיא עם כל עם כל המגוון שלה. זאת אומרת, שאני למשל מתעסק עם פיזיקה, אז אני מתעסק עם המסה של משהו, עם איך קוראים לזה, עם תנה, עם כמה דברים מסוימים בתוך האובייקט, אני לא מכניס את כל האובייקט בתוך הראשת. אני רק לוקח ממנו איזה כמה דברים, מפשיט אותם, אותו מטעם מספר, ואני מטעם אני מתעסק. אז השאלה, מה אני לוקח? השאלה אם אני את כל הסד של הדינמיות, של השינוי, של האירוע, כאירוע, והאובייקטים רק נספחים של האם זה חשוב לי או לא. בסדר? אז הרבה שני, זה הפרק הראשון, וההסבר שלו, שזה מלאכי המחשבה, זאת אומרת, השליחים של המחשבה, איך שהמחשבה שולחת את ה... נדמיין את זה על איזה מחשב, ששולחת את זה לזיכרון. אז הזיכרון הוא המלאך, השליח, של ה-CPU, של המרכז של המחשב, המחשב שולח לזיכרון, הוא שומר לו על העסק, אחר כך הוא לוקח ממנו, מחזיר אותו וכל וכל וכן הלאה, וכך הוא עובד עם כל המבנים כאן. בסדר? זה העסק, ועכשיו מבחוץ ומבפנים, זה גם הקליטה החיצונית, פיזיולוגית, וגם מבחינת החשיבה. זה פרק א' ועל זה דיברנו. פרק ב' דיברנו על המושג של הקדושה, של ההופעה, של הדבר מעבר. הדבר מעבר מופיע בתוך הדברים הקדושים. הדברים הקדושים, יש בהם צד של שלילה וחיוב כאחד, קוראים את זה לכל האורך. מה זה שלילה וחיוב כאחד? שהם גם שונים מהסביבה, אבל הם גם מלמדים על זה משהו חיובי שיש בתוכם, שזה המערכת של הקדושה שבאה מהקודש, ואז יש במציאות של אור הקדוש ברוך הוא נסתר בה, יש כל מיני נקודות שאיתם אני יכול לאחז והקדוש ברוך הוא נמצא מעבר וכולי. אז זה דיברנו על אור הכבוד, ואור הכבוד זה הצד של הקדושה האופטימלי, כי מבחינת מי שחווה את אור הכבוד, מבחינתו זה ממש דבר שאיתו קל לזהות אותו שהוא מובחן מהסביבה, וגם קל לזהות שמקורו הוא מקור עליון של קדושה וכו' וכו', אבל יש לנו הרבה דברים קדושים אחרים שהם פחות אופטימליים מאור הכבוד. זה היה אור הכבוד, זה היה ממש אור, ממש דבר שראו אותו מבחינה חזותית, שאלה אם ראו אותו מבחינה חזותית פיזיולוגית, או ראו אותו רק בדמיון, זה וזה ראים איזה מחלוקות ראשונים וכו' וכו'. בסדר, זה דיברנו בשיעורים הקודמים. דיברנו על המושג הדמיון המתדמה, שזה מושג שקוראים לו פנטזיה בשפות אירופיות, זה מתחיל ביוונית ועובר ללטינית, ומלטינית ועובר גם לצרפתית וכו' וכו' וכו'. דיברנו על זה בעבר, והכוונה היא, זה הופעה של תמונה שהיא באה מלמדת, מסמלת דברים בתוך המערכת הדמיונית שלנו. זה לא משהו שהאדם יוצר בצורה מודעת, בונה לעצמו את זה, אלא זה דבר שאדם מקבל, זאת אומרת, זה משהו של רצפטיבי, שאדם קולט אותו, הוא רואה איזה פנטזיה, ועושה איתה משהו, זה מתחיל בתוך העולם היווני, אבל הדבר הזה לא נקלט דרך החושים הפיזיולוגיים, אלא דרך הדמיון של האדם. עכשיו, הדבר הזה נקרא בתוך המערכת של העולם של המקובלים, רמק והרמחל, הוא הופך הרמחל פה לדבר המרכזי, הוא נקרא דמיון מתדמה, זאת אומרת דמיון שאתה רואה בעיני הוכחה איזה משהו, והדבר הזה מכריח אותך לנסות לחפש את
מובן שעומד מאחורי אותו דבר שנראה לך. כמו שנביא רואה מקל שקד, ואז זה מכריח אותו לנסות לחשוב, רגע, מה המקל שקד הזה אומר? זה הדת של הכל, של התמונה. מה? אז יש לך תמונה, והתמונה מכריחה אותך לראות מה שיש מאחורי זה, זה הופך כל, כי אמרנו שכל העיקרון שלו, שזה מציב חידה מול התבונה שלך, שאתה צריך לפתור אותה. כל שמיעה שהיא מציבה לך איזה חידה, יש לך חידות שקל מאוד לפתור אותן, יש חידות שהתרגלת מגיל מאוד צעיר לפתור אותן בצורה מהירה, כמו למשל שפה, כי תלמדת בתורפאות לדבר, ואז הכל הזה, השפה הזאת מתפענחת לך על פי מה שלמדת וכו'. כן. אז אם כאילו, נוקים מזה שהכל נקודה מאוד מאוד מרכזית, ואתה שני, יש משהו נעלם בתוך השיח שלו. מה הנקודה כאילו זה בכל זאת מתפתח בתמונה של... אני מבין שזה איזשהו תמונה שאלה, אבל כאילו, יש כאן ממש דגש על התמונה. נכון, אמרנו, כל המאמר הזה, האור הדמיון מדמה, יש לו דגש על התמונה. בניגוד למאמרים לפני כן ואחרי כן, זה שם, עם זה אנחנו מתעסקים. בעזרת השם נעבור את זה וניכנס לנושאים אחרים, אבל זה הדגש. עכשיו, המוטו של המאמר הזה מופיע בשמות, כל העם רואים את הקולות, אז רואים את הקולות, ואז פתאום יש לך איזו ראייה של קול, ואז יש לך שם, ומודיע כאן זוהר ומחילתא וכולי וכולי, וראינו שם את המקורות שזה המוטו של המאמר הזה, שיש לנו איזו המרה כזאת של ראייה לשמיעה והפוך. בסדר, זה העסק כאן, ואז המראה שאתה רואה מבחינה חזותית הוא הופך לך לחידה שאתה צריך לפתור אותה, כמו כל קול שהוא חידה שאתה צריך לפתור אותה, שאני הולך בדרך ואני שומע רשרוש מאחורה, אני צריך לפתור רגע מה הרשרוש הזה היה, האם זה היה איזה כיפות שהלך לשם וזה טוב לי כי אני רוצה להביא כיפות בשביל לחצר בשביל שיוכל לי את כל המצבים, או שזה איזה מחבל עם סכין ואני צריך פשוט לשלוח את האקדח ולהסתובב אחורה, משהו רע. בכל מקרה, הכל הזה זה מהווה איזה חידה שאני צריך לפתור אותה בתבונה שלי, בניסיון שלי וכו'. בסדר? זה המושג הזה, על זה דיברנו גם כן בשיעור הקודם. עכשיו, היום אנחנו נכנסים לדל. פרק דל. כן, כפי שהרב הנזיר תמיד, הפרקים שלהם מאוד ארוכים, יש לנו כאן שני משפטים, אני אנסה לראות אותם, כן? העברי! טוב, אנחנו מדברים על עברי. לעולם אינו רואה את הדבר כשהוא. העצם האחרון, המוחלט, אלא מה שנגלה נראה לו הוא בעיניו מעבר למה שלאלה הימנו הרמוז בו דמיון אלה, מה שכולל התכונה ההמשלית המיוחדה להיגיון העברי השני. אז מה ההבדל בין זה לפרק הקודם? בפרק הקודם דיברנו על הדמיון המתדמה. יש לנו איזה משהו ש... הדמיון מכריח אותך לדמות משהו אחרי זה. כאן יש לנו, מה ההבדל? גם פה אנחנו אומרים שהדבר שאתה רואה מכריח אותך לנסות, כמשל, הנה אני מציג לכם את זה אחד מול השני, תגידו לי מה הנקודה של ההבדל בין שני הפרקים. איך אתם מגדירים את ההבדל? בסדר, אז זה, שניהם מדברים על תכונה משלית, נכון? אלא דמיון המתדמה וממשל. זה סוף ג' וגם ד' מדבר על תכונה משלית, זה המשך. כן, אבל זה איך
אבל אני חושב שהדבר הבסיסי ביותר שכתוב כאן, שכאן אנחנו מדברים על משהו מאוד מאוד ספציפי, על פנטזיה, על דמיון נדמה. יש דברים מסוימים שמפזיקים לך, הם ברושים ממך לחפש משהו אחר. בדלת אני לא מדבר רק על זה. לעולם אינו רואה את הדבר כשהוא. מראה ליהודי משהו, הוא לא רואה מה שאתה רואה, הוא מחפש מה שעומד מאחורי זה. כן, הרבה בדיחות אפשר לעשות על זה, כן? יהודי שואל עונה לך בשאלה, הוא לא עונה לך על מה שיש, כן? אז זה מה שהוא אומר. העברי לעולם אינו רואה את הדבר כשהוא. העצם האחרון המוחלט, טוב, אז זה כל דבר. אלא מה שנגלה נראה לו הוא בעיניו מעבר למה שאלה, אלא אם אינו הרמוז בו דמיון אליו. זאת אומרת, מישהו אמר לך משהו, נראה לך משהו, לא, כנראה רצית לגמוז לי על משהו אחר, שאומר מאחורי זה. הוא לא מדבר כאן דווקא על פנטזיה. פנטזיה אפשר להסביר, תשמע, התגלה לי איזה חזון בתוך הדמיון שלי, שאני לא מבין אותו, אז אני מחפש את המשמעות שלו. אבל סתם, על כל דבר שאני מסתכל ומחפש משהו מאחורי, כן. מה שכולל את התכונה ההמשלית המיוחדת ההגיון הגדולה שלי, כן. הוא לא מתמקד בראייה? העברי לעולם אינו רואה, זאת אומרת, הוא מתמקד בראייה, במה שקורה אצל האדם, בשעה שאני מתייחס אל הדבר שהוא ראה. זה לא משהו אונתולוגי במציאות, זה משהו לכאורה בהכרה, נכון? העברי לעולם אינו רואה את הדבר כשהוא, העצם האחרון המקולה, אלא מה שאלו בעיניו, זאת אומרת, אתה מסתכל על עיניו. זה לא, הוא לא מסתכל על הדבר, הוא מדבר איך האדם מתייחס אל הדבר, לא? ככה נראה לי. אז נכון, זה דבר, זה משהו אחר, זה על כל דבר שאתה רואה, וזה על פנטזיה. אבל בואו נמשיך הלאה, נשווה עוד. יש לנו כאן במאמר השנאי, שזה המאמר הקודם, חלק ב', חיפשת, אמרת ש... מי אמר לי שתמיד אנחנו מסתכלים פה על הדתה, תמונה, כן. מה? לא, אבל יש הקלטה, אני יודע מה, מי צריך ללכת? מה? תלכו לבדיקת קורונה. אני מקווה, לא יודע איך זה עובד פה בדיוק. טוב, אז בואו נראה. אז מה כתוב כאן? שהעוברי... רגע, אז לא עשיתי לפני, והגעתם לכאן אחרי הבדיקה. הבן שלי, שהוא עכשיו בשיעורי, מירוחם. הכל שבוע עושים? משהו, תפיל את הדפות עמוק לתוך האף. טוב, אז בואו תראו, זה המאמר השני, למדנו אותו בצורה חלקית מאוד. שם הרב הנזיר מדבר על שמיעה, אז הוא מציג כאן גם כן את העברי. גם פה דיברנו בפרק ד' על העברי. אז העברי, הנושא למרום עיניו ומביט את פני השמיים, אינו מסתכל פסיבי, בתפארת הפנים, הצורה, אלא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים בכל חומר החוק. חוק טבע עולם נשמע כמו דין תנאי ברית עולם, כמו תנאי שיתנה הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, כמו דבר השם עצמו לים קוקו מים לא יעבור פיו. מה מדובר כאן? מדובר כאן על יהודי עברי ששוכב על הדשא ומסתכל על הכוכבים. עושה מעל למרום עיניו. עכשיו, כשהיווני מסתכל עליו לשמיים, מה הוא רואה? מה? כן, זה המיתולוגיה. רואה כל מיני אלילים בשמיים.
דברים מאוד מאוד מוגדרים. אבל העברי שנוסע למרום עיניו, מה הוא רואה? טוב, הוא לא רואה פלנטות, כי הוא עדיין לא הכיר את הפלנטות. אבל הוא רואה דבר אחר, הוא מקבל רואה חוק, רואה חוקיות. לא, אם יש חוקיות, כנראה חוקיות גם שייכת אליי. זה העברי. זאת אומרת, הוא לא עומד מול העולם, שם העולם, ושם אני, העולם ההוא מדבר על כל מיני אלילים, בסדר, אפשר, בסדר, זה בצורה הזאת, ואני משהו אחר, לא, אני רואה חוקיות, אז אם יש חוקיות, אז גם יש חוקיות שחייבת לחייב אותי. חוק עולם נשמע, אני שומע, זאת אומרת, אני מבין שיש מאחורי זה, זה חוק, כמו איזה דין תנאי, דין שהוא יש בו תנאי, ברית עולם, כמו תנאי שיבנה הקדוש ברוך הוא מעשה קדשי. ואז בגלל שאני רואה שהכל חוק, ויש מערכת חוקית שלמה וכולי, אז אם ככה, אני צריך לקבל על עצמו כל מלכות שמיים גם כן, בכל חומר החוק. אז יש לנו כאן השוואה בין שני סוגי עברים. עבריים. כן? יש לנו את העברי של האור הדמיוני המדמה, ויש לנו את העברי של המאמר השמעי. עכשיו עוד פעם, היכולות האנליטיות שלכם, מה ההבדל בין העברי של המאמר השמעי לבין העברי של האור הדמיוני המדמה? הוא רואה מעבר, חוק זה מעבר, לא? כשאתה רואה דברים שהם משתנים, נעים, ואתה מוצא את החוק שעומד מאחורי ההשתנות, ראית משהו מעבר, לא? ולא רק ראית משהו מעבר, גם הבנת שיש גם חוק שקשור אליך, זה ראית אפילו מעבר של מעבר. הקשבת מתוך ה... מה ראית? זה הסק, כמו ששמיעה, אני שמעתי איזה משהו, אז אני מבין מזה כל מיני דברים. אז גם פה אני מבין כל מיני דברים, מזה שראיתי את המבנה החוקי והמורכב של מערכת הכוכבית, אני מסיק שיש חוק בכל מקום, כולל החוק שיחייב אותי, אז הסק שמתוך מראה, זה בדיוק השמיעה, זה בדיוק מה שראינו גם ב... איך קוראים לזה? אצלנו. לעולם אני רואה דבר כשהוא מסתכל על מה שמעבר, מעבר, אז יש חוק. החוק זה דבר נסתר, זה לא דבר שרואים. אתה לא רואה חוק, אתה לא יכול לראות חוק. זאת אומרת, אחד אונתולוגי יותר ואחד יותר קשור אליך. אז איזה יותר אונתולוגי אתה רואה מכאן, משני הפרקים האלה? איזה יותר מתעסק עם המציאות? של החוק זה דבר יותר מתעסק עם החוק? אבל אני אומר, אני רואה, אני מסתכל על זה אחרת, החוק מדבר עליי. אני מחפש משהו מחייב אותי. לעומת זאת, בפרק אור הדמיוני מדמה, אני לא מסתכל מה מחייב אותי, אני מסתכל מה עומד מאחורי הדבר. יש לי דבר ויש משהו שעומד מאחורי. לא? החלוקה שלך נכונה, אבל אני חושב שהיא הדגש שצריך להיות הפוך, לא? כי העברי של המאמר השמעי מחפש את מה שדבר אליו, לא רק מתוך ההסתכלות שלי, אלא גם מה שההשלכות לגביי, לגבי ההתנהגות שלי. לעומת זאת, באור הדמיוני המדמה, אני לא מחפש את ההשלכות לגבי ההתנהגות שלי. אני מחפש להבין מבחינה מטאפיזית מה עומד מאחורי הפיזיקה שראית. זה נכון, מבחינת או דמיוני המדמה, המאמר השני המתפתח בכתב זה אדם. אדם, אבל האמת שזה נכון, כי באמת המאמר השני פותח בשאלה, שאלה שבעיה של העת החדשה, שאנשים החליטו שהם יכולים להבין דברים גם בלי לקיים תורה ומצוות. זאת אומרת, שהחיוב לקיים תורה ומצוות, הם יכולים להיות משכילים נהדרים, להכיר את כל חוכמת ישראל בשלמותה, אבל הם לא צריכים להיות דתיים. זה העולם, זה באמת המהפך של המאה ה-19 וכו' וכו' וכו'.
והסיום של המאמר השני, הוא מראה לך שבשביל באמת להבין את המציאות, אתה צריך לקיים, לקיים פחות את המצווה הגדולה של, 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 של קריאת שמע. של הכרת הייחוד וכו' וכו' וכו'. המאמר הזה באמת מתעסק עם היחס בין הכרת המציאות לבין ההתנהגות שלי. זה המאמר השני. לעומת זאת, האור הדמיוני המדמה מסתכל על הדבר הנראה. דבר הנראה זה דבר שעומד מולי, בניגוד אליי. אבל היהודי שמסתכל על הדבר הנראה שעומד בניגוד אל העם העברי, הוא לא מתקל רק על החיצוניות שלו. כל דבר שנראה שעומד בניגוד אליי, הוא גם מסתיר מאחוריו דברים הרבה הרבה יותר עמוקים, ואני מנסה לחפש את האלמנט הפנימי של כל דבר, אפילו שהוא חיצוני, אני מחפש את האלמנט הפנימי. אז זה היה, בעצם היחס בין העברי הזה לעברי הזה מראה לך את היחס בין שני הפרקים. שניהם נכונים. אדם ישראל באמת מחפש את האלמנט הפנימי של כל דבר. אבל הוא גם מחפש את משהו משמעותי אליו. אז כל מאמר מתעסק עם משהו אחר. כאילו עצמה. מה? כאילו העתר זה, כאילו אם אתה הולך לכיוון הדבר או לכיוון שלך. האם יש לך איזה רפלקסיה כזאת שמגיעה אליך בחזרה? זאת אומרת, האם הדבר הוא, האם אתה רואה את עצמך בתוך הדבר, או אתה מחפש את מה שעומד מאחורי הדבר שלא עצמך. כן, אתה יכול להסתכל על זה באופטיקה כזה, אתה יודע, אתה מסתכל על מראה, או אתה מסתכל על איזה משהו ש... על מה שמעבר, על איזה משהו שקוף, אתה מסתכל לחדור אותו. זהו, תוצאות אין עדיין. לא, לא השתכלו עדיין שיש תוצאות מיד. זה... טוב, מה אני אעשה? האמת היא, יש לי בן אחד בירוחם. שיבה גדולה כמו פה. אז באמת הולכים שם לפי כל הכלדים. כל מכירים אותו לעשות את כל הזמן. יש לי בן אחר, עומד לנתניה. למה כן ההסדר? אבל עם 2.5 אנשים. השם לא מקפידים כל הדברים. קפסולה אחת. קפסולה? אתה יודע, רבע קפסולה עם שם, אני יודע כמה אתם עושים שם. כמה אתם רואים קפסולה פה? בערך 20 חבר'ה, כן? מה? 31. אז הם שם 12 אנשים. כל היקילה? כן, משהו כזה. אני לא יודע, הם התחלפו, משתמים. קיצור, משהו כזה. טוב, יאללה. אבל אז יש לך... עושה שיבי אישי. טוב, בסדר. אז בואו נמשיך. אז זהו, אז דיברנו, הראינו, אם אתם מסתכלים עכשיו בתוך המרס, דיברנו פרק ד' רואים? כולכם? אז יש לנו עברים. בעברי הזה יש לנו שני סוגי עברים, אחד של המאמר השני, זה המאמר הקודם, ואחד העברי שלנו בפרק ד'. העברי של המאמר השני מלמד על המאמר עצמו, שתפקידו ללמד על שאדם רואה משהו, מה זה נוגע אליו באופן אישי. והעברי, אברהם העברי, שמסתכל למרום, אז הוא בעצם מוצא שיש איזו מחויבות, ואז הכליות שלו אומרות לו את כל המצוות. וכל עברי, בעצם יש בו איזה צד של אברהם העברי. אז הדבר עצמו תמיד מלמד אותי על מה שמעבר לדבר. אז, אבל השאלה היא, האם זה שאני רואה משהו, אני רואה איזה חוק מאחורי השמיים, אז החוק אומר שגם אני מחויב לחוק, ואז אני מחפש איזה חוקיות, ואז זה חוזר אליי. לעומת זאת, אצלנו, באור הדמיוני המדמה, אני לא מחפש מה שחוזר אליי. אני מחפש את האלמנט הפנימי של כל דבר שאני רואה. זה בעצם מאפיינים של שני המאמרים האלה. בפרק ד' לא כתוב שזה משפיע, אלא פשוט אני רואה את האלמנט הפנימי של הדברים, אני לא מסתכל על החיצוניות של הדברים העברית, אני מחפש את הפנימיות של הדברים. אז זה כאילו ההבדל בין, דימינו את זה פה, ביחד הגענו למסקנה שאפשר לדמות את זה, ההבדל בין מראה, שמסתכל מה שעומד מאחורי זה, מאחורי איזה השתקפות בתוך מראה, אז בעצם אני מבין שאני משתתף שם, או שאני מסתכל על דבר שהוא לא מראה,
אבל אני מצליח לחדור עם זה, במקום אור רגיל, אני חודד עם אור אחר, ואז אני רואה מה שעומד מאחורי הצד החיצוני. אין לי גם אפשר לעשות כל מיני צורי קדימה כמיניהם. בסדר, השאלה מה חודר, מה? אבל זה העיקרון כאן, שבאור הדמיוני המדמה, אני מחפש את מה שעומד מול האדם, אבל אני מחפש את האלמנט הפנימי של מה שעומד מול האדם. את המטאפיזיקה שעומד מאחורי הפיזיקה. או את המטאפיזיקה שעומד מאחורי. אתה תמיד מחפש מה שעומד מאחורי, אבל אני מסתכל על האובייקט. לעומת זאת, בשמיעה רגילה, אני לא כך מסתכל על האובייקט, אלא אני יותר מסתכל על מה הגיע אליי. מה המשמעות כלפיי. וכולי, וזה המאמר השני. המאמר השני מדבר על מה הגיע כלפיי. מה? היחס תת, אבל תת כאן זה לא תת של... של הזה, זה תת של המאמר השני, שזה המאמר הקודם. יש כאן מאמרים שונים בכל הנבואה, יש ארבעה מאמרים והחלק הפילוסופי של כל הנבואה. אז המאמר השני זה המאמר השני של כל הנבואה. האור הדמיוני המדמה זה המאמר השלישי של כל הנבואה. אז ד' זה ד' של המאמר שאנחנו מתעסקים בו, זה האור הדמיוני המדמה, וט' זה ט' של המאמר הקודם. שהמאמר הקודם כל תפקידו להראות לך שבשביל להבין באמת המציאות וגם צריך לקיים מצוות. בניגוד למסכים המשכילים שיודעים שאנחנו לא מתקיפה ולהבין את חוכמת ישראל כמו שצריך, וכל התפקיד של המאמר להסביר לך שבאמת להבין את חוכמת ישראל כפי שהוא, אתה לא יכול לעשות את זה בלי שזה יחייב אותך. זה התפקיד של המאמר הקודם להסביר, והאריכות וכו' וכו', זה התפקיד של המאמר ההוא. ואז באמת השמיעה המשמעותה היא ההשלכות לגבי, כל אדם לגבי עצמו. לעומת זאת אצלנו, תפקיד להראות מה, להראות את המשמעות של הראייה. ראייה, אדם רואה אובייקטים שעומדים מולו. אבל כשאני רואה את האובייקט העברי, הוא לא רואה את האובייקט בצד החיצוני שלו, אלא את האלמנטים הפנימיים שלו. כן, אבל בשניהם אני מערב את השמיעה. בשניהם אני מערב את השמיעה. גם כשאני רואה, שוכב על הדשא, ורואה את הכוכבים, ורואה את החוקיות שלהם, ומבין שיש מאחורי זה איזה חוק. החוק לא רואים אותו בשמיעה. חוק זה עסק תבוני שלך על מה שאתה רואה. אז זה כבר שמיעה, אבל זה שמיעה שחוזרת אליי. וכאן זה שמיעה שלא חוזרת אליי, אלא רואה את האלמנט הפנימי של כל דבר. זה ההבדל בין המאמרים. זהו, אז בואו נמשיך הלאה. אנחנו היינו במאמר בפרק ד'. עכשיו נגיע לפרק A. טוב. אז זה נושא שמתעסקים בו הרבה במחשבת ישראל, אבל לא רק פילוסופיה הכללית, בעיקר בפילוסופיה הנאו-פלטונית, ודאי שגם פילון מתעסק עם הדברים האלה וכולי. אז תורת האמצעים, הכוחות או המלאכים, זאת אומרת, יש לנו אחד מוחלט, עליון, אינסופי, ללא שום תואר, ללא שום צורה, למה צריכים להיות מתווכים בינו ובין המציאות? זו שאלה פילוסופית, תיאולוגית, פילוסופית. התחיל פילוסופיה, אחר כך אחרי תיאולוגיה רצינית. למה צריך את זה בכלל? את כל המתווכים האלה. אז אלכסנדרונים, אתם יודעים מה זה אלכסנדרונים? זה בעיקר פילון אלכסנדרוני. פילון היה יהודי, ממנהיגי קהילת אלכסנדריה המתבוללת בסוף בית שני, הוא היה גם כהן, אפילו הגיע לבית המקדש והקריב קורבן שם, והוא היה מת משהו כמו 40, בשנת 40 למניינה, כמה עשרות שנים לפני קורבן הבית, הוא היה בתקופה של ירב השמי בערך, אבל ביוון, ויש לנו המון חומר כתוב ממנו. ספרים, אפשר לקרוא אותם. ומי ששמר על החומרים שלו זה היה אורות הכנסייה, הם מאוד אהבו אותו, ויהבו את, את, את הפילוסופיה שלו.
תודה רבה לבדיקה. אז יש, נגיד ככה, העולם החשיבה של פילון אלכסנדרוני היה עולם חשיבה יווני, יווני לגמרי, הם גם דיברו יוונית. כל הקהילה מאלכסנדרוני, יוונית. אז ניסה להסביר את העולם העברי דרך הפילוסופיה היוונית, דרך פילוסופיה אפלטונית, דרך פילוסופיה סטואית ואסכולה אחרת יוונית, והכניס שם גם אסכולה וגם דברים פיתגוריים של פיתגורס, גם זה אסכולה יוונית אחרת, ועשה איזה חיבור בין כולם, ודרך זה הסביר פשוט ביאר או דברים בתוך התנ"ך, וכתב הרבה על הנושא הזה, ו... יש דברים מאוד מעניינים ויפים, ויש שם הרבה דברים שמקבילים לחזק. ולכאורה הם קדמו למה שאנחנו חוקרים למדרשי חזק. המדרשים של... אנחנו מכירים בעיקרם, אבל הם נשמעו פחות הזוגות, פילון. ורוב המדרשים שאנחנו מכירים זה... מהתקופה של הגמרא בעל. זאת אומרת, יש לנו ממש מקור יהודי, של יהודי ירא שמיים. מה? ודאי שיש לנו מצוות, זאת אומרת שהוא היה כהן שקריב קורבן בית המקדש. הוא היה נציג של הקהילה היהודית של אלכסנדריה לרומא, מול קליגולה, שדיברו דברים... כל מיני אנשים אנטישמיים שניסו לדבר נגד הקהילה באלכסנדריה, והוא עצמו היה הלך לרומא בשביל לארגן את העסק שלו, תגיד שהרמב"ם אמר כן, הכל טוב, הוא עושה גם פילוסופיה יוונית ערבית. לא, הוא ניסה להסביר את העולם היהודי בכלים יוונים. הוא הסביר את התנ"ך, הוא לא היה כופר, ממש לא. ממש מאמין ירא שמיים, והוא גם, הוא השפיע הרבה מאוד על כל החשיבה אחר כך של ימי הביניים, כי בסופו של דבר הוא השפיע על פלוטינוס, על הפלטוניות, אחר כך הוא עושה הרבה הרבה דברים שנכנסו בתוך השם. איך הוא לא מוכר לתוך העולם היהודי, זו שאלה טובה, אבל לכל רק כיוון שהוא לא היה מחובר כל כך למרכז אז אפשר אולי לזה להיות. בכל מקרה, מי ששמע הכתבים שלו כפי שהם, זה אבות הכנסייה בתרגום ללטינית, הוא עצמו כתב ביוונית, אחר כך כתבים עוד יותר מוכר ללטינית, ובמאה ה-19 גילו אותו, היהודים בחזרה, והכניסו אותו לתוך המערכת שלא המחלט, במאה ה-16. רבי עזריה מן האדומים, שהמהר"ל מפראג כותב נגדו ספר בשם באר הגולה, אז הוא כתב ספר גדול, והוא קורא לו ידידיה אלכסנדרוני. האמת היא שזה ידידיה, זה תרגום של פילו. גם כן, זה... אבל לא משנה, זה כך הוא קרא לו, וזה נכנס עכשיו, הרבן הזה מאוד חשוב לו פילון אלכסנדרוני, בגלל שמבחינתו זו הפילוסופיה הדתית היהודית הראשונית, כמעט במקור, כאשר אדם מישראל עוד שחווה את החוויה הגדולה של הקישור לבית המקדש, צריך להתמודד עם פילוסופיה יוונית, ומתרגם את העולם החשיבה שלו לפילוסופיה יוונית, יש לך משהו מאוד מקורי וראשוני, של פילוסופיה דתית יהודית, ועכשיו הוא הולך לעבוד עם זה. עד כדי כך שהוא ביקש מהקלה שלו, הרבנית נעמי כהן, אשתו של הרב שאול ישוב, שנפטר בצד. הרבנית נעמי כהן, שהייתה מרצה באוניברסיטת חיפה, במחשבת ישראל, ותלמד את פילון אלכסנדרוני, כי הוא חשב שזה מאוד מאוד חשוב. אז אני נפגשתי איתה לפני כמה שנים, אני אומר, תשמע, כל מיני רצה, אבל
תפילות, נעסק עם ראייה, לא כמו שרב הנזיר, ממש צאת עסק עם שמיעה. זה בסדר, גם הרב הנזיר יודע את זה, זה כתוב בפירוש פה שאני מתעסק עם ראייה, אבל בכל זאת, זה היה מאוד מאוד חשוב לו. אז כאן יש לנו את האלכסנדרון עם אותו תפילון אלכסנדרוני. דרך אגב, היה לנו אלכסנדרוני הרבה יותר קדום לפילון, תקופת החשמונאים. תקופת החשמונאים הרי הייתה כאן התמודדות נגד בית סלפס, הצד היווני של האימפריה של אלכסנדר המוקדון התפצלה, והיה לך את המרכז החשוב בסוריה, והחשמונאים פה התמודדו מולו, והיה לך מרכז במצרים, תלמי. תלמי. ונחל. של איך קוראים לזה, של דואדוקים, אין צריך להסתובב של זה. בקיצור, אז לתלמי השלישי, שהיה בתקופתו של של החשמונים ממש, אבל במצרים, היה לו מורה, ולמורה הזה, מי שלימד אותו, היה מאוד מאוד מקורב אליו, למלך היווני במצרים, והוא כתב דברים דומים למה שכותב אחר כך, אחרי 200 שנה, פילון באלכסנדריה. נשאר מהיום בפחות, לא כל כך הרבה חומר, כי הרבות הכנסייה לא ימצאו אותם, הם לא הכירו את הנדרון. גם כן פילוסופיה מאוד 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 גדולה, מבחינת השמונאית, אני מבחינת התקופה הזאת בכלל, והוא מנסה באמת גם כן, על ידי כתבים אפלטונים, מנסה להסביר לנו בתוך העולם התורני וכו'. עכשיו, אז אצל אלכסנדרונים יש לנו כוחות מלאכים. ועכשיו הרב הנזיר אומר שההסברים שלהם דומים למה שכתוב בחוכמה הפנימית. חוכמה הפנימית, סתרים של החוכמה הפנימית, מתחילים להופיע במאה ה-13 בכלל. מדבר 1,000 שנה אחר כך, אפילו יותר, 1,200 שנה אחר כך, 1,100 שנה אחר כך בכלל מופיע, וזה דברים מאוד דומים. אינה בא מחשבון השכל הקר בלבד, משום צורך העלאת אותו ברוך הוא על עולמו, או כאמצעי בין האחד והריבוי, כדברי בעל תולדות הפילוסופיה. אז אתם רואים פה בהערה ג', אז יש לנו כאן איזה 3 חוקרים מהמאה ה-19, שהרב הנזיר משתמש בהם, שילר, ניימר, ומי עוד? גוטמן. 3 חוקרים. ומביאים הסבר למה צריך באמת, למה פילון היה צריך ליצור ולהסביר את כל הפילוסופיה, היה צריך להסביר שיש איזה מתווכים בין האל, האחד, ובין המציאות. אז יש לנו הסבר אחד שמתפרט לכל הריבוי שאנחנו מכירים, אז צריך להסביר שיש איזה תיווך. גם הרמב"ם אומר משהו, הוא אומר, אבל זה לא חוכמה, כי בסופו של דבר הדברים האלה מופיעים, זה ממש נלקחים משם, מתוך ימי הביניים. אז זה להסביר איך יש קשר בין אחד לבין ביטוי. אבל יש כאן עוד הסבר. הסבר נוסף, פילוסופי, מופשט, שצריך להעלות אותו, נגיד את המרחק שיש בין האל האחד המופשט לבין העולם שלנו, מה המרחק, איך המרחק הזה נוצר, על ידי זה שיש מתווכים. כמו מלך חשוב, שככל שיש יותר רחוק מאיזה מתווכים. אבל הרב הנזיר אומר משהו אחר, אלא נובע מתוך החיות האלוהית, הבוקעת ועולה בריבויה. משהו אחר גם. מה ההבדל? עוד פעם, זה חלוקות שהתעסקתי איתן, שדיברתי קודם, אבל ההבדל, אם אני מסביר את הסיבה שיש לנו מלאכים, יש לנו מתווכים, שזה נובע מתוך איזה שאלות פילוסופיות תיאורטיות, או שזה נובע מתוך החיות האלוקית הבוקעת ועולה בריבויה. Let's go to the next one.
אז יש מתווכים, חוקרים גרמנים למיניהם, שמסבירים לך שהסיבות הן סיבות פילוסופיות טובות. ויש הסבר של הרב הנזיר אומר שזה מושג של החיות האלוקית אבוקה גבולה בריבייה. מה זה החיות האלוקית אבוקה גבולה בריבייה? טוב, השאלה היא, מה הזמן? אבל הוא לא... עד בשבילי, אתה לא מוכר לבוא ולהתקדם להבנה. אז הרב הנזיר מסביר, אני מבין אותו אחרת לגמרי, מסיבות אחרות, לא כמו המחקר הפילוסופי הגרמני, ואני אשאיר לכם ותסבירו לי את ההבדל הזה, יש שבוע הבא, זמן הזמן, לא רוצה... תגיעו לכל הנבואה, פרק ה', מה? וחוץ מזה, מה? תעשה שמירת מסך, יאללה. תעשה שמירה גרנו, קונטרול, קונטרול על פינסקריפט. זהו, בסדר, אז בעזרת השם, שבוע הבא. אתם יכולים להסתכל בספרייה מותחת להיכנס, לא? כן.